את היכולת שלו להיות מנוחם אפילו, אוקיי? את היכולת שלו להקשיב למישהו, לקבל ממישהו ולהכניס את זה פנימה לעצמו. אוקיי. אז דרך זה הוא עושה שלום למעט, נכון, הוא מגיע לאותו שלום עם עצמו, אבל כי הוא כביכול נתן פידבק. יש לי שאלה, האם כששאלת את השאלה, האם בראש שלך יושב אחד מהצדדים שאומר חייבים קבוצה בשביל לעשות שלום עם עצמך, או שזה בכלל לא קשור לנושא הזה? תראה. את שואלת את השאלה, האם את שואלת את השאלה גם מתוך המקום של האם אני חייבת להיות בקבוצה מסוימת, בחברותה, כדי לעשות שלום עם עצמי, ועד שאני לא אעשה שלום איתם, לא אעשה שלום עם עצמי? האם זה קשור לזה שזה לא קשור לזה? זה בטח קשור. אוקיי, זאת אומרת שחלק מהשאלה שלה זה האם זה מחויב אפשרי, האם זה מחויב הקבוצה כדי להסתדר עם הבעיות של עצמך. נכון? זה בעצם השאלה. עכשיו, אין לי פה את הספר של רבי נחמן, בספר שיחות הר"ן, לא זוכר גם בדיוק איפה זה כתוב, אבל כתוב ככה, כל העולם כולו, וזה בדיוק קשור למה שדיברנו קודם, מתחבר בדיוק באותו ציטוט. כתוב ככה, כל העולם כולו מלא במחלקות, ואפילו הבן אדם עם ביתו, בן אדם משפחתו וכו' וכו', ואין אדם שישים אל מול עיניו את התכלית, שבכל יום האדם מת. כאילו אף אחד, כאילו אנשים רבים, אף אחד לא רואה שאתה כל אדם מתקרב למוות, אף אחד לא רואה את זה. כאילו הם רבים, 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 מה אתה רב? אתה עוד מעט הולך למות, כאילו מה יש לו, מה אתה... מה אתה כל כך כועס? אתה טיק טק טק כבר מפנת את השטח. הוא כועס, כועס, מה עשו לו? עכשיו, ברבי נחמן אחר כך אומר כזה דבר, שהבן אדם בתוכו יש את כל המריבות שבעולם, והוא אומר כזה דבר, אם בן אדם יושב בבית לבד, זה יכול לגרום לו להשתגע. גם אם זה יכול לגרום לו להשתגע, הוא אומר כזה דבר, כי אם אתה בבית עם אנשים, אז המריבה של כל העולם היא מתפצלת בינך לבין כולם. אבל אם אתה תושב עם עצמך, אז כאילו את כל האנשים שבחוץ צריך לערך בתוכך. כאילו זה לא שאתה מערך אותם בתוך הבית שלך, אתה מערך אותם בתוך הראש שלך. וזה הרבה יותר קשה. זאת אומרת, אם אתה תעיף את האנשים מחוצה, אתה בעצם צריך להישאר איתם פה. ומפה אתה לא יכול להגיד להם צאו החוצה, אלא איפה הם צאו החוצה. עכשיו, כשהם בחוץ, אתה יכול להגיד לו, אתה עשית לי רע, אתה עשית לי רע, אני שונא אותך. אבל אם הוא לא יהיה מול העיניים שלך, הוא תקוע לך בתוך הראש, מה אתם מתעשים? עכשיו רגע, מה אני בא לומר? אני בא לומר שבאמת מסוים, באמת מסוים, תקשיבו טוב טוב, עכשיו אנחנו נביא את כל הקצוות. באמת מסוים, אתה לא יכול לעשות שלום עם עצמך, בלי שקודם לכן תעשה בפועל, אני בכוונה מקצין, תעשה בפועל שלום עם כל האנשים שיש בעולם כולו. כן, עכשיו אני מביא צד אחד של המטבע, תכף אני מביא את ההפך, אל תדע, כל דבר יש לו ההפך. אבל אתה צריך להבין שגם ההפך הזה, נכון? וגם, זה לא רק ההפך, טוב טוב, תביא לי רק את ההפך הזה. לא, אתה גם צריך להבין גם את ההפך הזה. אתה הבנת מה אמרתי? אל תברח לי ישר להפוך. אתה צריך להבין שהאמת בסוף היא גם רק זה, וגם רק זה, כי זה אותו דבר. אתה צריך להבין כזה דבר. אין אפשרות לבן אדם לעשות שלום עם עצמו, אלא אם כן הוא יעשה שלום, עם כל האנשים בעולם בפועל. זאת אומרת, מספיק שבן אדם אחד בעולם כולו שכועס עליך, או שאתה כועס עליו, אתה לא יכול לעשות שלום עם עצמך. למה? אם אתה כועס על מישהו ולא עשית איתו שלום, אז הקונפליקט הוא בתוכך, עד שלא תעשה איתו שלום, אתה תעשה שלום עם עצמך. אם מישהו כועס עליך, והוא לא סלח לך, אתה גם לא יכול לעשות שלום עם עצמך. למה? כי אם הוא כועס עליך ולא הצלחת לפייס אותו, זה בעצם אומר שיש בתוכך מקום שלא הצלחת להכיל אותו. זה כאילו אומר שיש דעה בעולם שלא הצלחת לחשוב שגם היא נכונה. אתה לא יכול לעשות שלום עם המציאות ועם עצמך, בלי שתהיה מסוגל להכיל את כל... אם דוגמה, אתה אומר, אני עשיתי שלום עם עצמי, אבל אני שונא אותו. אז אתה בעצם עשית שלום עם המציאות, אז גם עשית שלום עם עצמך. כי אתה לא יכול להגיד למציאות, אני עשיתי שלום עם עצמי ויש לי שלושה אויבים. אז כי אז לא עשית שלום עם המציאות. ואם לא עשית שלום עם המציאות, אז לא עשית שלום עם עצמך. עכשיו, לעשות שלום עם עצמך פירושו, שאין לך שום מריבה בשום נושא, שום בן אדם בעולם.
עכשיו, לא רק שלכן שום מריבה עם אף אחד, במובן שבן אדם יגיד, אני לא כועס על אף אחד, אלא במובן שגם שום בן אדם לא כועס עליך. כי מישהו כועס עליך, רק בגלל שאתה לא הצלחת לפייס אותו. ואתה לא הצלחת, ולמה אתה לא הצלחת לפייס אותו? כי אתה כועס עליו, כי אתה כאילו לא מוכן לקבל את דעתו. זאת אומרת, אתה לא אומר לו, לא נכון, אתה לא צודק, ולכן הוא כועס עליך. עכשיו, לכן באמת מסוים אני עכשיו הקצנתי, מחויב המציאות להיות באינטראקציה עם אנשים, כדי לעשות שלום עם עצמך, ועד רבה, אתה צריך ללכת לחפש אנשים, לחפש מריבות שקיימות ולהשלים איתם, ואפילו אולי ליצור מריבות שעוד לא קיימות ולהשלים, וליצור את המריבה, אפילו לתקן אותה, כדי לעשות שלום עם עצמך. זה מהיבט מסוים. עכשיו, מהיבט נוסף, מהיבט נוסף, אפשר עכשיו גם ללכת להפך. בסופו של דבר, שזה לא פחות קשה, בסופו של דבר, אתה רוצה לעשות שלום עם עצמך. הרי לא באמת חשוב לך השלום עם השני. השני לא עניין אותך בשום שלב כלשהו. מה שחשוב לך זה השלום עם עצמך. וגם מי שיגיד באמת שאכפת לו מהשני, הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה בפועל אכפת לו מעצמו, כי אכפת לו מהשני בגלל שאכפת לו מעצמו, והוא לא רוצה שיהיה לשני. אז זה כבר מכירים את הסיפור. אתה תמיד דואג לאינטרס שלך וכו' וכו'. עכשיו, בבית מסוים, כדי לעשות שלום עם עצמך, אתה לא באמת צריך אף אחד בעולם. ואם אתה יושב במדבר לבד, אתה עדיין יכול לעשות שלום עם כל העולם כולו. אבל, לשם כך, עליך להתמודד בתוכך עם כל הרמות קושי האפשריות, בדיוק כאילו אתה צריך ללכת לעשות שלום עם כל אחד ואחד בעולם. זאת אומרת, אתה לא באמת בפועל צריך ללכת לכל אחד מהאנשים בעולם, להגיד לו, תקשיב, איזה ביקורת יש לך עליו, בוא נעשה איתך שלום. אבל אתה כן צריך בתוכך להריץ תהליך שלם, כאילו אתה פשוט צריך, אם מי שרוצה לעשות שלום עם עצמו, דוגמה, נגיד אתה רוצה לעשות שלום עם עצמך, שב עם עצמך, תחשוב לעצמך, לא יצויר שהייתי עכשיו עובר אחד אחד משבעה מיליארד אנשים, ואפילו מאלה שעוד לא נולדו. כי אם עושים על הכל, גם אלה שעוד לא נולדו, אלה שכבר מתו ואלה שעוד לא נולדו, שואל כל אחד, איזה תלונות יש לך עליי? ואתה צריך להשלים איתו. במובן של אפילו אתה צריך להסכים איתו שהוא צודק. וגם לפייס, גם להוכיח לו שהוא לא צודק, וגם להסכים איתו שהוא כן צודק. זה השלום האופטימלי, שאתה גם מסכים מה שהוא אומר ב-100%, ואתה גם ב-100% מראה לו שהוא טועה בתלונה שלו עליך. זה כאילו במובן של להשלים מכל החסרונות. עכשיו מה שאני בא להגיד, שבפועל, האינטראקציה עם אנשים, היא עוזרת לך סוג של לעשות שלום עם עצמך, עוזרת, לא מחויבת, עוזרת. כשאתה נמצא עם אנשים, אז מהיבט מסוים הם מחזקים אותך, מהיבט מסוים, בזה שהם נגיד מעודדים אותך, מלמדים אותך מה שזה לא יהיה, בהיבט מסוים, הם גם כן מזכירים לך את החסרונות שלך, כי אם נגיד מישהו צוחק עליך, או מישהו פוגע בך, לדוגמה, וזה פוגע בך, זה בגלל שאתה לא אוהב את עצמך, כי אם אתה אוהב את עצמך, לא אכפת לך שהוא פגע בך, לצורך העניין. ולכן בעצם, הוא הזכיר לך שאתה לא עשית שלום עם עצמך. עכשיו, יש את האנשים שהם בורחים מאינטראקציה סביבתית, כדי להיות מוארים במרכאות. הוא אומר, למה להסתבך בעולם? בוא נהרוג את עצמי, נלך לבית קברות. אני עכשיו הקצנתי כמובן, הלכתי כבר לבית קברות, אבל התכוונתי למר עליה שהולכים להגיד לעשות מדיטציה. הוא אומר, למה לי להסתבך עם אנשים? בוא נלך לחדר, נשאר נעשה מדיטציה, נפרוש מהעולם, ואז אין סכסוכים, אין כלום. עכשיו, זה מחשבה מטופשת. למה זה מחשבה מטופשת? כי אתה רק יכול לברוח מהדבר, אבל אתה לא יכול לברוח מהתסביכים שבתוכך. אתה יכול כאילו להגיד, אני לא ארים אף אחד בחוץ, אני לא הולך לעבוד ואז לא יכול לפטר אותי, אבל מצד שני, אתה לא באמת התמודדת עם הפוטנציאל של הקונפליקט שבתוכך. אתה מבין? כי בסופו של דבר, הבריחה, ואם אנחנו נחדד את זה יותר, הבריחה מהנפרדות היא לא הפתרון. להגיד, אני לא רוצה נפרדות, זה לא הפתרון. וגם אף אחד גם לא לוקח את זה עד הסוף. מילא אם הוא לוקח את זה עד הסוף. אף אחד לא לוקח עד הסוף את הניתוק המוחלט. אף אחד לא באמת מתנתק מכל אחד. גם מי שעושה את זה, לא באמת עושה את זה. גם אם אתה הולך למערה, אתה עדיין חושב כמו בני אדם. אז אתה לא באמת, הם כאילו, אמנם אם אתה לא רואה אותם, אבל אתה עדיין חושב כמו, אם עדיין אכפת לך מה יחשבו עליך, עדיין שופט את העולם לפי מה שלימדו אותך.
עכשיו, בכל מקרה בסיכומו של דבר, או לפני סיכומו של דבר, יש פה עוד רמת עומק נוספת שאני רוצה להוסיף, שגם אם בפועל אתה הולך לקבוצה, ואתה נגיד נמצא בשלום עם אנשי הקבוצה, קודם כל, מה קורה עם אנשים שמחוץ לקבוצה? גם איתם צריך לעשות שלום. עכשיו, אם צריך לעשות שלום עם כולם, אז למה דווקא הקבוצה? אז בכל מקרה צריך לעשות שלום עם כולם, למה דווקא האנשים האלה? אבל אני רוצה להוסיף יותר מזה. בוא נניח שיבוא בן אדם, והוא יעשה שלום עם כל האנשים בעולם, זה עדיין לא מרשה של השלום עם עצמו. למה? ופה אנחנו נכנסים לסיפור של היחסי והמוחלט. מה זאת אומרת יחסי ומוחלט? זאת אומרת שבאופן יחסי, אם עשית שלום עם כולם, וכל האנשים בעולם אומרים לי שיש למישהו תלונה, אין למישהו תלונה, לכאורה הגעת למצב של שלום אולטימטיבי, אבל זה לא נכון. כי השאלה איזה שלום אתה מחפש. אם אתה מחפש שלום יחסי, אתה יכול להגיד באופן יחסי, עשיתי שלום עם הסביבה, הכל טוב לי. אבל אם אתה מחפש שלום מוחלט, הבעיה היא מאוד קשה. מה זאת אומרת הבעיה מאוד קשה? עצם יש שאתה קיים, ואתה אומר, זה אני, זה אומר שאתה במריבה עם מישהו. עוד פעם, אם פה יש מחשבה שאומרת אני, לא משנה מה, גם אני אוהב, אני שונא, אני חושב, אני שומע, אני רואה, לא משנה מה, יש אני, עצם המילה אני מכלילה בתוכה את המילה לא אני. אם אמרת אני, בעצם מה אמרת? שיש לא אני. כי אם אין לא אני, אז מה זה אני? שאתה אומר, אני כבר אמרת יש משהו שאני לא, כבר אמרת יש משהו שאני רחוק ממנו, שאני לא אוהב אותו כמו שאני אוהב את עצמי, יש משהו שאני לא באחדות איתו. לכן, מה שאני בא לומר, שהמסע הפנימי הוא כל כך עמוק, שגם אם סיפור הקבוצה יצליח, גם אם תהיה אחדות בין הקבוצה, בסדר? גם אם תהיה אחדות בין הקבוצה, זה לא באמת יפתור לך את הבעיות הפנימיות שלך, כי שמה זה משהו שלך מול עצמך עכשיו. כאילו, איך אני נפטר מהחוויה שיש משהו שלא, שהוא לא אני. מה זה בכלל קשור עכשיו לביזנס עם אנשים? ולמה אני אומר? אני אומר כך, אם אתה מחפש שלום, שלום יחסי, שכולם יהיו נחמדים, וירקדו וזה, בסדר, אוקיי, אז לך תמצא לך חבר'ה, תרקוד איתם, תתעדד איתם, ותגידו איזה שלום יפה וכו' וכו'. אבל אם אתה מחפש את השלום האולטימטיבי, אפילו עצם שאתה לא רוצה שיהיה לך רע, אתה כבר במריבה עם המציאות. כי אתה אומר, יש משהו במציאות שאני לא רוצה אותו. אפילו אם אתה אומרת, אני רוצה לחיות ולא רוצה למות, את רק כאן בסוג של מחלוקת, כי את כאילו שונאת את המוות. את חולקת על המוות, זה לא שלום. השלום המוחלט זה שכל מבחינתך טוב באותו מידה. אפילו למות זה טוב באותו מידה, אבל אף אחד לא באמת מבחינתו למות זה טוב באותו מידה. מה שאני בא להגיד שברמות העמוקות יותר, שמה המודל הזה של הקבוצה תעזור לך, זה לא עובד כבר. מה שכן יעזור לך, זה הבנת התהליכים הפנימיים. למה אני אומר שזה אני וזה לא אני? למה אני רוצה ולא רוצה? זה יכול איכשהו לשנות לך משהו בזווית של המוח, ואז אולי באמת יום אחד לא תגיד זה לא אני. אלא אתה באמת תחווה זה אני וזה אני, ולא יהיה כבר יותר אני לדוגמה. אבל המודל הזה הקיים, שאנחנו יודעים למה אנחנו מתכוונים, המודל הקיים הזה של יש קבוצת אנשים ובלעדיהם אתה לא יכול להגיע לשום מקום, הוא לא נכון. זאת אומרת, זה נכון שבאופן יחסי, כשאתה עם אנשים, זה דוחף אותך להתמודד עם עצמך, ולפעמים גם כן הם תומכים בך להתמודד עם עצמך, זה נכון. אבל אם אתה מחפש את המים הרנודים, אז סבבה. וגם אז אתה לא חייב את זה, כי אתה יכול במה מהרדודים גם בחוץ, אתה יכול להיות עם עוד להגיד, אני רוצה אנשים אחרים להיות איתם בשלום. אבל אני בא להגיד שאם אתה עולה לרף הגבוה יותר, שם זה כבר ביזנס אחר. עכשיו, אתה עדיין צריך לעשות שלום עם כולם, אבל עכשיו אני אגיד משהו שהוא כזה ישמע כמליצה כזאת, אבל יותר קשה לעשות שלום עם עצמך מאשר לעשות שלום עם כולם. כי בסופו של דבר אתה יכול לגרום לכל כדור הארץ להשתחוות אליך, אבל אתה לא מסוגל לגרום לעצמך להשתחוות לכדור הארץ, לדוגמה. כי בסופו של דבר אתה שלום, אתה גם, כדי לעשות שלום עצמך, אתה גם צריך גם לעשות שלום מציאות. ואתה איכשהו תתמרן את כולם, אבל בסופו של דבר יש את השכבות העמוקות יותר של הפרדוקס, של האני והלא אני, של השכל שמפריד בין השלהן, שפה כבר לא תופס
טוב, בוא נעשה שלום עם החבר'ה והסיפורים האלה. שם זה כבר, שם זה כבר ליגה אחרת, שם זה כבר צריך טכניקות אחרות. טכניקה של הבנה, טכניקה של למידה, את מבינה מה אני מתכוון? מה את אומרת? מה אני אומרת? כן, מה שאמרתי. יכול להגיד שזה היה טיפשי לגמרי. בוא נראה מה האפשרויות. אפשרות אחת שזה היה טיפשי לגמרי. אפשרות אחת שזה היה הכי חכם בעולם. אפשרות שנייה שזה היה חצי חכם, חצי טיפש. יכול להיות הרבה אפשרויות. גם רק טיפשי וגם רק. יכול להיות שזה בעינייך טיפשי, יכול להיות שזה רק טיפשי, גם טיפשי. לא, זה לא היה טיפשי. אתה צריך להשלים איתו ותשקר. זה לא היה טיפשי. את צריכה להשלים גם עם הרצון בתוכך לא להשלים. רגע שנייה, אז אני אוסיף עוד דבר עכשיו שיתחדד. לעשות שלום עם כולם, זה גם לעשות שלום עם המקום בתוכך שרוצה לריב עם כולם. אמיתו צריך לעשות שלום. מבינה? אם יש בתוכך רצון לסנוע את כל העולם, לשרוף אותו באש, אז אם אתה הולך ומחלק לכולם פרחים, אתה בעצם סונה את המקום בתוכך שרוצה לשפוך נפט על כולם. לעשות שלום עם עצמך ב-100% זה לעשות שלום ב-100% עם המקום שאומר, אני הולך עכשיו לחלק לכולם פרחים, אבל זה גם לעשות שלום ב-100% עם המקום שאומר, אני רוצה עכשיו לשפוך על כולם נפט. עם שניים אתה צריך לעשות שלום. וזה כבר סיפור לא טוב, יאללה בוא נלחץ ידיים ונרקוד. יש בתוך הבן אדם את המקום שלא רוצה לעשות שלום. וגם איתו צריך לעשות שלום. מה זה אומר צריך לעשות איתו שלום? לא הכוונה, צריך לשבור אותו ולהגיד לו, לא, לא, אתה תלך תעשה שלום. זה לא נקרא לעשות איתו שלום. לעשות איתו שלום פירושו, להגיד לו, מה אתה רוצה? לא לעשות שלום עם אף אחד? כך, אל תעשה שלום עם אף אחד. גם זה צריך להיות. חלק מהשלום זה להשלים זה שאתה גם לא רוצה לעשות שלום. לרצות את כל האפשרויות. אה? לרצות באותו מיני. כן, אבל זה כבר נכנס לעוד יותר מורכבות, כי יש לה גם רצונות מנוגדים. אתה צריך לעשות שלום בשתי רצונות מנוגדים, אסור לך לקפח אף אחד מהם. אתה גם רוצה לאהוב את כולם, אתה גם רוצה לשנוא את כולם, אתה גם רוצה שיאהבו אותך, אתה גם רוצה... יש את כל הרצונות, ואתה צריך לעשות שלום עם שניהם באותו מידה. זאת אומרת, לא לקפח אף אחד, לא להגיד, טוב, בוא נעשה שלום, נלך שמאלה. למה לא? אם היית מוכן להילחם, זה יותר טוב. אוקיי. מה את אומרת? אני אומרת, אל תבקש ממני לחזור למה שהבנתי, כאילו אני לא זוכרת כלום ממה שאמרת. לא, פחות או יותר. את זוכרת, אבל יש לי שאלה, אבל זה מעורר לי עוד שאלה. רגע, לפני כן, אז לפני השאלה, לפני השאלה. מישהו פה רוצה על הנושא, כאילו, הכל ברור? מה אתה הבנת אתה? יש לי כן, אני לא... טוב. לא, האמת היא שכאילו... דווקא קפצי המחויב ואפשרי. מה קפצי שלך? זה כמו אבל ללא תנאים, המושלמות, זה להגיע לזה למושלמות. מצד שני, אנחנו מדברים מתוך האפשרי, לא מתוך מחויב. מה אתה בא לומר בזה? זאת אומרת שכל... זאת אומרת ש... אם כל האפשרי הוא מחויב, זה כאילו להיות, שיהיה לך את היכולת להשלים עם כל הדעות שבעולם. אתה לא יכול להשלים באמת עם כל הדעות שבעולם. בתוך הספר אתה לא יכול להחליף. כן. שתהיה לך את היכולת הזאת. את זה אתה יכול לעשות עמוד בחוץ. אבל זה גם לא מוחלט. זה גם לא אבל ללא תנאים. זה גם לא שלמון. זה גם לא... או שכן. הוא בעצם אמר משהו נוסף. הוא אומר, יכול להיות שאי אפשר לעשות באמת שלום עם כולם. גם זה, גם זאת אחת מהאופציות. יש גם אופציה שאומרת, לעולם לא יהיה שלום. נכון? יש בכנסת מפלגות שאומרים, אף פעם לא יהיה שלום. זה גם אפשרי. זה גם חלק מהג'נדה שאומרת, אף פעם לא יהיה שלום. וגם דעה כזאת יש. אוקיי, אז יהיה שלום בהבנה שלך... עכשיו, מה האמת? מה שהוא מחדד, מה שהוא מנסה לומר, זה בעצם אסמך לרם שהוא שמע ממני פעם, שלעשות שלום עם כולם זה אפשרי רק אם אתה לא קיים. רק אם אתה לא קיים, לאף אחד אין תלונה עליך. איזה מה שאתה קיים, אתה כבר מתחלת להסתכסך עם מישהו. יש כבר מישהו שאמרת לו שמור מרחק לשם, אני פה. אני לא אני. איזה מה שאתה אומר אני, זה כאילו אמרת, קיר בבקשה זו שמאלה, זו זמינה, תשאיר אותי פה, אתה שם. יש, תביני משהו בסיסי. צריך לעשות שלום, לא רק עם בני אדם. צריך לעשות שלום גם עם החיות. נגיד, לא לכסה החיות, לא לאכול בשר וכאלה. צריך לעשות שלום עם הצמחים. גם הצמחים לא לאכול. וצריך לעשות שלום גם עם הדוממים, גם על האדמה לא ללכת, כאילו כלום. לא לנשום גם. עכשיו, צריך יותר מזה לעשות שלום, מה זאת אומרת, עכשיו צריך לעשות שלום יותר מזה, גם אם אתה נגיד מת, גם לא מספיק טוב, אתה צריך לעשות שלום
עם כל דבר שאתה חושב שהוא לא אתה, אנשים קשה להבין את זה. אבל נגיד שאתה רואה קיר, אתה אומר, זה קיר. מה אתה בעצם אומר? אתה אומר, זה לא אני. במילה זה קיר, זה לא אני. אני פה, הקיר שם. כאילו, אם אומרים לך, אתה קיר, מה פתאום? מה אתה אומר לי שאני קיר? הקיר שם, אני פה. למה אתה מדבר עליי ככה? אתה זבל. מה אתה? איך אמרת לי שאני זבל? מה, מה רע בזבל? לא, לא, אני פה, זבל שם. למה, מה קרה? עכשיו, מה שאני בא לומר, שגם זה סוג של מלחמה. שאתה כאילו, שאתה אומר, יש משהו שאני לא רוצה להיות ככה, זה גם בסוג, זה גם בסוג של חוסר שלום. כאילו, הרף של השלום פה הרבה יותר גבוה מבוא נלחץ הידיים ו... עצם הפרדה, עצם הפרדות זה קונפליקט. נכון, עצם זה שאתה הופך יש ואין, שאתה אומר זה יש, זה אין, ואתה אומר זה שני דברים שונים, אתה כבר, כבר במלחמה. אז השאלה היא, אם אתה מסתכל... אם השכל שלך פעיל, אתה עבוד לך. אז בשכל דרך היש ואין, אז... אין אפשרות להגיע לשלום מוחלט. אתה יכול לשקר את עצמך שאתה בשלום. אין אפשרות להגיע לאהבה מוחלטת. אתה יכול לשקר את עצמך שאתה אוהב את עצמך, וזה אף פעם לא יהיה באמת. אוקיי, עכשיו מה את רצית לשאול? כן, רציתי לשאול. אז שאתה אומר, גם כשאני אומר, יש, גם כשאני אומרת אני, כן? אני כבר חיה באיזשהו חוסר, חוסר שלום. אני כבר לא חיה בשלום, כי האני זה משהו שהוא כביכול... הוא רחוק מה לא אני. נכון. כאילו כמו... אז מה זה בכל זאת... תארי לעצמך רק בהמחשה, תארי לעצמך, שאת קמה בבוקר נגיד, את פתאום רואה שכל העולם מתחיל להתקרב אליך, כמו שיש, נגיד במפץ הגדול, שזה כאילו התרחב העולם, אז אומרים שיבוא יום שהוא פתאום מתחיל להתכווץ, נכון? יש את הנושא הזה? יש את הסיפור, יש את התיאוריה של המפץ הגדול, שכאילו הייתה נקודה והכל התרחב, ואז זה התרחב, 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 עד שבזאת זה התכווץ, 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 ו מה זה אומר? אתה מצליח שאתה קם הבוקר, אתה פתאום רואה, הדברים מתחילים להתקרב אליך, מתחילים להיכנס לתוכך, והכל, עכשיו, בסוף מה יקרה אם התהליך הזה יימשך? אתה בסוף תיעלם. כי בסוף, כאילו, אם הכל יהיה בתוכך, אז כבר לא יהיה שום דבר שהוא לא אתה, אז אתה, גם אתה לא תהיה קיים. אז אתה כאילו אומר, לא, תשארו, תשארו שם, תשארו שם, אני רוצה להיות קיים. אתם, אם אתם, אם כל כך תאהבו אותי, זה כמו נגיד, אם אלוהים אומר לך, יודעת מה? מהיום, כל מה שאת רוצה אני עושה, אבל לא אחרי שאת מבקשת, לפני שאת מבקשת, תוך כדי שאת רוצה אני עושה. זה בשורה טובה, בשורה רע, לכאורה זה בשורה הכי טובה. מצד שני זה בשורה הכי רע, זה כאילו להגיד אני משמיד אותך, כי בעצם אם אלוהים כל מה שתרצי, הוא יעשה בדיוק באותו שנייה תוך כדי שאת רוצה, שאת אפילו כאילו לא מספיקה לרצות וזה כבר קורה, אז בעצם נעלמת. מה? זה לא מה שהוא עושה למעשה? הוא עושה את כל מה שאת רוצה? את רוצה לשתות, את באותו שנייה שאת שותה או שאת צריכה ללכת לשתות? יש לך זמן, את רוצה משהו, יש לך את זה, לא תמיד. כאילו אני אומר שאם הכל, אם, כאילו, אם אלוהים יגיד לך, יודע מה, החלטתי, אני מאמץ אותך, אני אלוהים, אוהב אותך ואך ורק אותך, את כל האהבה שבעולם, בלי תנאים, בלי סיבות, קח אותה בחינם, בלי מאמץ. עד כדי כך, שלא משנה מה אתה רוצה, אני נותן לך את זה, אפילו בלי שתצייץ. ועוד לפני, ואתה אפילו לא צריך לרצות ואני אתן לך, כאילו, איך שאני אקלוט שאתה עומד לרצות, אני אתן לך עוד לפני שתרצה אפילו. כאילו, לפני שתבקש, תיקח. זה גזר דין מוות, כי באותו שנייה, אם קיבלת את כל מה שרצית, ב-100%, באותו שנייה נעלמת, אז אתה לא מרגיש שאתה קיים, כאילו, אז נגמר הקיום שלך. לכן, עודף האהבה זה גם כן אסון. כאילו, לכן, הקיום הוא צריך שיהיה סינה בשביל שתהיה... אתה אומר, לא, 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 תקשיב, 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 בוא נסכם כזה דבר. בוא נסכם שאתה תראה מה אני רוצה, תעשה אחרת. כדי שנוכל לנהל אינטראקציה. כדי שיהיה אני קיים, אין לך הכוונה? אני מבינה, אבל... שמע, זה... אני חושבת שכל החיפוש הזה, כן, הוא דווקא מתוך אותו מקום של איזשהו, יש איזשהו חוסר הזדהות, או חוסר הכרה של האני. כן, עכשיו אני שואלת, מה הוא אותו, איזשהו חוסר, זה כביכול, יש עוד איזשהו, אתה מדבר על זה שכשברגע שאתה אומר אני, כן, אז כביכול יש גם את האין אני, כן, אז כביכול יש איזשהו קטע שהוא נפרד ממנה. לא משנה מה אתה עושה, אתה תמיד יש משהו שאתה לא אוהב אותו. כן, אבל אני רוצה לשאול, עם איזה חלק בי כן מזדהה עם האין אני, עם זה שאומר,
אומרת, בתפר הזה, בין האני, בין זה שלו שאומר, אוקיי, אני. אתה אומר לי עכשיו, כשאת אומרת אני, אז כבר יש לך איזשהו, איזשהו חלק נפרד. שלא אני. שהוא לא אני. נכון, אוקיי? אמת. איפה אני מוצאת את האני? שמחובר ללא אני. איפה אני מוצאת את האני ש... תשימי את השאלה. את האני, אוקיי? שיכול לראות את האני, שהוא לא... את האני המופרד. עם מה אני מזדהה? תבין, עם איזה חלק בי אני יכולה להזדהות ולהגיד, אני כביכול נמצאת בקו הזה של יש אני ואין אני. תסבירי עוד פעם. עוד פעם תסבירי. אתה אמרת דבר שמאוד הבנתי. אוקיי, אמרת, כשאת אומרת אני, את כבר בחוסר שלום, אחר באיזשהו חוסר של שלום מבצעים. זה אומר שכאילו את אומרת למציאות, זאת את, זאת אני. נכון. אני חושבת שכל חיי אמרת, אני חושבת שכל חיי אני גם מחפשת, מי זאת אותה אני שאני לא מזדהה איתה. אתה מבין? מה זאת אומרת מי זאת אותה אני? יש את האני שלי ויש את מה שלא אני. מה זאת אומרת? תסביר את השאלה. כשאת אומרת אני, את בעצם אומרת למציאות, תקשיבי, אל תתבלבלי, אנחנו לא אותו דבר, את זו את, אני זה אני. כשאת אומר אני, אתה בעצם אומר, זה אני, זה לא אני. נכון? זה דוני? כן. אז מה פה השאלה בעצם? ומה ניסית להבין יותר טוב? ניסיתי להבין... שימו לב, רק איך הפכתי את המילה שאלה, למה ניסית להבין יותר טוב. להגדיר את זה כשאלה זה מסובך, להגיד ניסיתי להבין יותר טוב, יותר פשוט. שאלה זה יותר מוגדר, ניסית להבין יותר טוב, זה פחות מוגדר. אוקיי. נהיה כבד. מה? הבנת מה אני אמרתי עכשיו? מה, אתה פספסת אותנו? אני פספסתי את כל הרבה שנים. אני שמח בשבילך. הלאה. תמשיכי. יש לנו לפחות שקט, או אם הוא פספיר, אם הוא לא יודע, אם הוא לא שמע, אם הוא לא הבין, אז גם אין שאלות. אוקיי, הלאה. אוקיי, אז אתה חי את חייך, ואתה כל הזמן אתה חי בתוך האני הזה. אמת. נכון? באני והלא אני הזה, תמיד יש אני לא אני, אני לא אני, אני לא אני. אז איך קוראים לזה שנמצא בין האני לבין לא אני? מי זה אותו? אף אחד לא נמצא בין האני לבין הלא אני. ככה אתה מתנדד כל הזמן בין האני לבין האני. לא, את נמצאת רק בתוך האני. ואת כל הזמן שאת רוצה לדעת איפה את, את מסתכלת מה את לא. מה זאת אומרת? תסביר עוד פעם, כאילו, אין מישהו שהוא נמצא בין לבין, יש. מה את מנסה להגיע? למה את חותרת? מה את חותרת? למה את שואלת את זה? אני אתן לך תשובה אחרת, תגיד לי מה את מנסה להבין בזה. אני מנסה להבין מי אני. מי אני באמת? כן, מי אני באמת? יכול להיות שבאמת... אתה יודע מה? אמרת לי קודם, אנחנו מבינים על מה את מדברת, על הקבוצה, כן? של הקבלה. עכשיו, אומרת לי הקבלה דבר כזה. אומרת לי הקבלה, את כביכול יוצאת מעצמך אל הזולת, כן? אותו אחד שאת נותנת לעצמך, אותו צד בך, שאת מבטלת אותו כלפי הזולת, זה אני חדש שקם. אוקיי, אז אני מחפשת אותו כבר כמה שנים. זה לא אני חדש שקם, זה אני בתוכך שנכנס לתוך מישהו אחר. עוד פעם, תסתכלי, בואי ניקח דוגמה. לא, בואי ניקח דוגמה, נגיד ניקח אותך, ונגיד שהוא, נגיד הוא אומר, אני רוצה לשתות, מביאה לו מים, דוגמה. את בעצם מזדהה עם הרצון שלו. נכון? נכון, כמו שאני. אבל, רגע, אבל אני הזה כבר היה בתוכך קודם, רק שהוא יצא החוצה, כאילו... תראה, את לא יכולה להיות יותר ממי שאת כבר, זאת אומרת, יכולה להוציא מתוכך עניים קיימים. יש את העני הבסיסי, ויש את העני שיוצא החוצה וכאילו מזדהה עם העני של מישהו אחר. אבל העני הבסיסי שלך הוא תמיד מושפע. אבל מה זה נתן לנו? למה את צריכה להיות עני של מישהו אחר? מה זה אומר שאתה הולך להיות עני אחר? מה זה אומר נגיד? מה הרעיון שעומד שם מאחורה? למה אתה צריך להיות עני אחר? לא, תתחסי אליי. מה את אומרת? למה אתה צריך להיות מישהו אחר? למה? לא מספיק. למה את חותרת? מה את רוצה להגיע? מה את רוצה? רוצה שיהיה לך טוב בסוף? מה בא לך? אני רוצה שיהיה לי טוב. את רוצה עוד משהו? חוץ מטוב. את רוצה עוד משהו? אוקיי, טוב ושקט. ואם בשביל זה צריך להרוג את כולם, את הורגת או לא? ואם בטוח את מקבלת טוב ושקט?
למה לא? למה לא? אני לא יודעת כמה טוב יהיה לי, אם אני אהרוג את כולם. כמה שאת רוצה. אלוהים מתחייב לך, תקשיב, התחסלי את כולם, נותן לך הכי טוב בעולם. הבטוחה שזה נכון. בקיצור, מה שבאתי להגיד, מה את רוצה? טוב ושקט? את רוצה טוב ושקט? שמע, אני רוצה חיי נצח. לא צריכה להרוג, אתה רוצה חיי נצח? רוצה. אוקיי, את צריכה כאלוהים יש לו חיי נצח, את צריכה להיות אלוהים. את צריכה להחליף אותו. אוקיי, לא, עזבי אותי עכשיו חן. למה את רוצה חיי נצח? ואם יהיה לך סבל לצחיר, אתה כמה רוצה חיי נצח? מעדיפה להנים כמה שיותר מהר. מעניין כמה שאת רוצה זה שיהיה כמה שיותר טוב. עכשיו תקשיבי, הבן אדם לא טוב לו מסיבה פשוטה, כי יש דברים במציאות שהוא לא רוצה אותם, זה הכל. אין לזה שום קשר לתהיה אני, עוד פעם, יש קשרים, תצא החוצה, תהיה אני אחר, תהיה אני פה. בסוף, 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 יש פה משהו שלא משנה מה הוא רואה, הוא רואה בו חיסרון. זה כל הסיפור. עוד פעם, יש פה משהו שלא משנה מה הוא רואה, הוא ימצא בו את החיסרון. ואם לא בצורה גלויה, בצורה תת מודע. ואת זה צריך לפצח. איך פה? גורמים לכך שלא משנה מה את רואה, שלא תראי בו שום חיסרון. לא שלא תראי בו חיסרון, שלא תראי בו שום חיסרון, שאפילו לא תוכלי לחשוב שיש בו איזה חיסרון. אם את זה פיצחת, הגעת לשלום. אם לא, שאת יכולה לשחק משחקים, בוא נעשה שלום עם ההוא, בוא נעשה... כל פעם שאת עושה שלום עם מישהו, את בעצם רבה עם המקום בתוכך שרוצה לריב עם השני. נגיד שמישהו רב איתך, ואת מתפעסת איתו, לכאורה עשית שלום. לצד שני, את בעצם רבת עם המקום בתוכך שרצה לריב איתו ולא רצה לעשות איתו שלום. את כאילו דיקט חלק אחד למען חלק אחר, אבל את לא באמת עושה שלום אולטימטיבי. כל מה שאת משלימה עם מישהו, את בעצם מדקט את הרצון לנקום בו. ומה האמת? שגם הרצון לנקום בו גם איתו צריך לעשות שלום. מי החליט שצריך לעשות שלום? אולי צריך לנקום באנשים יותר. אלא מה? שאם את תלכי לנקום בבן אדם, אז את כאילו עושה שלום עם הרצון לנקום, אבל את לא עושה שלום עם הרצון לשלוח. ולכן זה לופ כזה שלא משנה מה תעשי את במלכוד. ולכן צריך פה איזה טקטיקה או איזה סטרטגיה שהיא תביא משהו נוסף שהוא יהיה מחוץ לקטע של עשיתי שלום, סלחתי לו או נקמתי בו. זה כאילו צריך למצוא משהו שהוא מעבר לאם רקדתי איתו או הרבצתי לו. נגיד שרוקדים ביחד, מה עם הרצון שלך גם להרביץ למישהו? גם הרצון הזה לפעמים פחת גם להרביץ למישהו. מה, זה מדכים את הרצון הזה? עכשיו, אם תגיד, טוב, יאללה, בוא נעשה קבוצה שכל אחד מרביץ לשני. אולי אם הרצון לרקוד ביחד, מה חייבים להרביץ אחד לשני? עכשיו, מה שאני בא לומר, שהשלום האמיתי הוא מעבר לצורה החיצונית. השלום האמיתי הוא לא תלוי באם רקדת עם אחרים, או אם התחבקת איתם, או אם... השלום האמיתי תלוי בתפיסה מסוימת שהיא מעבר לרקדתי איתו, או רבתי איתו. שנאתי אותו, סלחתי לו, אהבתי אותו. זה משהו מעבר לזה. אתה צריך כביכול unlimited ביטחון עצמי כזה. מה? כאילו אתה צריך unlimited ביטחון עצמי. לא ביטחון עצמי, שיפוטיות. זאת אומרת, במקום שבו אתה לא... במקום שבו אתה כאילו מעבר לכל שיפוטיות כלשהי. אוקיי, מה את מבינה? בואי נמשיך הרבה. מה את מבינה? אני מנסה להסביר לך שאם את מחפשת שלום, שברמה החברתית כולם יחייכו אחד לשני ויהיה נחמד, זה בסדר, זה אפשר לעשות. גם בגן הילדים לפעמים היה שלום בהתחלת השנה, אחר כך התחילו לריב. אני לא מחפשת שלום כזה. לא, לא, אם את מחפשת שלום אמיתי, את צריכה להבין שיש פה בעיה, קונפליקט פנימי, שלא פותרים אותו באמצעות משלוח מתנות לאביונים. כאילו, יש בעיות שאתה לא יכול, שהן בתוכך, שאתה לא יכול לפתור אותן באמצעות לתת צדקה לעניים. כאילו, זה מעבר לזה. להגיד בוא נרבה שלום בעולם, בסופו של דבר, אתה לא, אתה גם שאתה עושה שלום, אתה בעצם נלחם עם מקום שרוצה להילחם, וזה אף פעם לא שלום מוחלט, ואתם בלב שלכם שונאים אחד את השני, וזה לא באמת, אם אתה רוצה להעמיד פנים, אז תעמיד פנים, אבל אם אתה רוצה משהו אמיתי, צריך לפתור את זה בתוכך לפני שאתה פותר את זה איתם. בן אדם צריך בתוכו לפתור את המקום שהוא כל הזמן לא מרוצה מהמציאות, נגיד, זה הרבה, זה קשה פי אין סוף, יותר מאשר לעשות שלום עם כל החמולה בעולם. כל אנשים בעולם יכולים לעשות שלום ביניהם, ולא מסוגלים אפילו פעם אחת לעשות שלום עם המציאות, נגיד. ב-100%. איך אתה יכול להגיע לזה? איך אתה יכול להגיע לזה? איך אתה יכול להגיע לשלום? על ידי זה... זה גלגלים.
אתה כיסא גלגלים למשל, ואתה אין לך מה לאכול. אתה גם לא כיסא גלגלים כרגע. לא, לא, כעיקרון. רגע, למה? גם אתה כיסא גלגלים. אני מדבר על אדם כזה שכל העולם... אבל גם אתה כיסא גלגלים. זאת אומרת, הכל סבבה לי. אבל גם אתה בעיקרון הכיסא גלגלים. למה? למה? גם אני כיסא גלגלים, כל אחד למה? כי כל אחד מוגבל ביכולות שלו. אלא מה, שיש דברים שרוב האנשים מוגבלים, יש דברים שחלק מהאנשים מוגבלים. תראה, לכולנו, אם נגיד רואה בן אדם עיוור, אתה מרחם עליו? ואם הכלב, נגיד רואה בן אדם שלא יכול להריח כמו, הוא מרחם עליו? כאילו, יש חושים שאין לנו אותם, אין לנו את החוש של הדולפינים, אין לנו את החוש. יש הרבה חושים. בלעזה. אתה יכול לראות גם לראות. כן. Yeah. עכשיו, אוקיי, עכשיו מה אני בנושא? לא, זה רק בהקשר של כולנו כיסא גלגלים, אני מנסה לומר משהו אחר. אם אתה באמת רוצה להגיע לשלום אמיתי, הדרך היא על ידי שאתה חוקר בתוכך את שורש המחלוקת. אתה צריך לגלות למה בכלל מלכתחילה אני לא מרוצה למציאות. נגיד שבנאדם על כיסא גלגלים. למרות שאני אומר לך שחלק גדול מהאנשים על כיסא גלגלים מרוצים מהחיים, אתה אומר לי שלא על כיסא גלגלים. לא, אני מדבר כביכול, כאילו, בדימו, אני מסתכל על אבא שלי למשל, בגיל מבוגר ולא יכול, הנה, מתפקד כמו תינוק כזה, שכל החיים שלו היה, אתה יודע, בן אדם דאג, גידל ילדים, תדם, אתה אומר, בן אדם, בום. קודם כל, תראה. אז איך אתה יכול להיות שיפוטי בקטע הזה? איך אתה יכול לא להיות שיפוטי בקטע הזה? תראה, אם בן אדם יהיה אמיתי עם עצמו ב-100%, הוא לא יהיה שיפוטי כלפי המציאות, בזה זה תלוי. אבל אם בן אדם יהיה אמיתי עם עצמו ב-100%. מה זה אומר אמיתי ב-100%? זה אומר ששום דבר שהוא לא בטוח בו, הוא לא אומר שאני בטוח בו. כמו מה שקרה בסיפור שלך, משפחה, שהם לא היו בטוחים במשהו, והם אמרו, אנחנו בטוחים, ואחר כך הם רוצים לאכול את הכובע. ובגלל שהם מתביישים לאכול את הכובע, הם פשוט לא בקשים את הבן אדם. עכשיו, מה שאני אומר, תבינו, זה אותו סיפור, כי הבן אדם חל חשבונו של אלוהים, מעליל עלילות על אלוהים, אז אומרים, רגע, אתה מוכן לבוא לפוליגרף, לבדוק אם העלילות שלך נכונות או לא? לא, תראה, אני לא רוצה לריב איתך וזה דבר, אבל להשאיר את המציאות לדעת, נכון? עכשיו מה תעשה? אז הוא מנסה לברוח, לאיפה אתה יכול לברוח? לא יכול לברוח. אבל מה שאני בא לומר, אם בן אדם יהיה אמיתי משהו ב-100%, ואומר, עד שאני לא מוכיח את הפשע, אני לא מאשים בשום דבר, זה השכל שמלובש בסיפור שלו, אז לצורך העניין, הוא באמת לא יכול להשאיר את המציאות בשום דבר. כי מי החליט שלהיות על כיסא גלגלים זה רע? מי החליט שזה רע? אתה החלטת שזה רע. מי החליט שמה שאתה מחליט זה נכון? אתה מחליט שמה שאתה מחליט זה נכון. זאת אומרת, אתה דיקטטור, אתה בא למציאות, אתה אומר, אני מחליט שזה טוב וזה רע, ואני מאשים אותך שאת פושעת נגדי. מה אתה קופץ? מה אתה רוצה למציאות? היא חייבת לך משהו? תראה, זה לא פשוט למי שלא הצליח לעשות את זה. אבל בסופו של דבר, אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך ב-100%, ותשאל את עצמך, האם אתה באמת, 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 תוסיף עוד הרבה באמת בטוח, שמה שאתה חושב שזה טוב זה טוב, ומה שאתה חושב שזה רע זה רע. אתה תראה שלא תהיה לך תשובה לזה. וזה מוביל, ואם אתה מתחבר למקום הזה, אין לך שום תלונה על המציאות בשום נושא בעולם. אני יכול להאמין שאתה יכול להתחבר לזה שהיית תינוק, אז היה לך את התלות הזאת לכולם, אבל לא היה לך את ההבנה, לא היה לך את השכל. נכון, לדוגמה. נכון, לדוגמה, לדוגמה. אתה עשית ובנית ועשית, הגעת למצב השני, אבל אתה אותו תינוק, אבל עם השכל הגדול שיש לך. תראה, תראה, שכל בכניסה לגיהנום כתוב פה חכמים. בכניסה לגיהנום כתוב בית המשוגעים. אתה תבחר, איפה אתה רוצה להיכנס? היה אחד שהיה עושה כל הזמן ריצות בין לבין. אמר, אני רוצה את שתי העולמות, גם וגם. תבין, אמר, בוא ניכנס לבית המשוגעים, בוא ניכנס לגיהנום של החכמים, אם ימאס לי שם, אני אעבור לבית המשוגעים. תבין, מה אני בא לומר? אני בא לומר שבאמת, באופן יחסי, כשהיית תינוק, לא הייתה לך שיפוטיות מסודרת על המציאות. יכול להיות שכאב לך, אבל לא יודע אם סבלת מזה. גם כאב לך, לא יודע, לא יודע כמה סבלת, כי עוד לא הבנת את המשמעות של הדבר, עוד לא הלך רצון, בסדר, כאב, כמו אתה מרביץ לכיסא, גם הוא סרש. בסדר, לא, זה לא משהו סובל. שאלה במשמעות שאתה מייחס את הדבר. עכשיו, השאלה החשובה היא, זה איך אתה יכול כאדם בוגר להתחבר לחשיבה של התינוק. והתשובה היא, שאם אתה תיקח את המחשבות שלך כאדם בוגר ותסתכל לתוכם פנימה, תבין, זה לא אני מחשב שאבא שלך מחר יכול לעשות את זה, אבל בעיקרון, כשיטה, אם אתה לוקח את החשיבה שלך כאדם בוגר ומסתכל פנימה, אז אתה שומע, רגע, מי אמר שמה שאני חושב זה נכון? מי אמר ששיפוטות הזאת נכונה?
אז בסופו של דבר, אתה מצליח כאדם בוגר להיות מסוגל להסתכל על המציאות כתינוק. וכשאתה תינוק, אין לך בדרך כלל אף אחד אין עליך תלונות, אבל בכל מקרה,